Okay, some goose and their young over here. In park of Central Park in Givatayim, where I close to the school where I learn. איזה חמודים, אה? הם כבר, יש להם לפחות שבועיים. הם לא כל כך צעירים. הקטנים האלה הם לא בני, יש להם גיל של לפחות שבועיים, שלושה שבועות אפילו. לדעתי. אבל איזה יופי ההורים שומרים עליהם, אה? כן, חבל על הזמן, כל מה פה כלב, תשפו להם, תשפו יותר להם, הם כולם. כן, איזה יופי, בשביל זה חניתי את האופניים שלי מאחורה, כי שמעתי אותם מתחילים לילל, אז פחדתי שהם יברחו. ואין זה מקום קלאסי, יש להם מה לאכול ואיפה לשחות. טוב.